שאלה, תפארת ישראל, הקדמה. וזה שאמרו שם. כלומר, אותו יסוד שאנחנו למדים עכשיו מתברר בעוד דבר שאמרו שם בגמרא, מפני מה אין תלמידי חכמים מצויים שיוצאים מהם תלמידי חכמים. הוא לא אמר שזה לא קורה אף פעם, אלא זה נדיר, זה לא מצוי, מפני שאין מברכים בתורה תחילה. אותו יסוד שלמה חרבה הארץ, שלא ברכו בתורה תחילה, אותו יסוד שאין תלמידי חכמים יוצאים מהם. כי אף אם היו מברכים בפה, ברור שבירכו, לא, אין הכוונה שלא בירכו בכלל, אלא בירכו בפה, לא בירכו מכל הלב, מכל ההבנה של מה שכתוב בברכה. ברור שמברכים. מכל מקום, דבר זה שהוא נתינת התורה, צריך לברך השם דבר בכל ליבו, ובזה יש לו אהבה, האהבה הגמורה אל השם יתברך. כלומר, כל ההקדמה הזאת היא סובבת על התורה מצד נותן התורה. כמובן, זה נכון בכל המצוות, לא רק בלימוד תורה. כל המצוות צריך לקיים אותן מצד נותן התורה, לא מצד שזה הגיוני, ישר, טוב, נפלא, קדוש, אלא מצד נותן התורה. אז למה דווקא על הברכה הזאת? למה הברכה הזאת לא אמרו מכל הלב? זה המהר"ל מסביר במקום אחר. כי המצוות הם עול על האדם. עול קטן, עול גדול, הם עול. ואם אדם מקיים את המצוות והוא מברך את השם, ברור שזה מצד השם יתברך, לא מצד המצווה, כי היא עול. המצווה היחידה שהיא לא עול זה לימוד תורה, כי זה מעניין, כי זה מלא חוכמה, ואדם אוהב את החוכמה. זה אפילו המילה ביוונית, פילוסוף, אוהב חוכמה, פילן, אוהב, סופיה, חוכמה. מי לא אוהב חוכמה? זה מעניין, זה מעניין, זה גדול, זה עמוק, זה נפלא. זה לא עול, במיוחד שאין אדם לומד תורה אלא במה שליבו חפץ. במצוות אנחנו לא אומרים אין אדם מקיים מצוות
אלא מה שליבו חפץ. זה עול. אז מה אמרנו? שזה לא עול אהוב, אבל זה עדיין עול. זה ברכת כהנים. כשג'ה מסותה בציון לברכת עם ישראל באהבה. זאת אומרת, זה עול, קידשנו, ציוונו, אבל באהבה. הוא שמח לברך. ככה זה צריך להיות. עדיין כל המצוות הם עול, אבל הם עול אהוב. אבל לימוד תורה יכול להיות בכלל לא עול. אדם בא לישיבה, לומד, לומד, שמח, שמח, שמח. לכן הסכנה היא יותר גדולה מאשר בשאר דברים. זה הוא מסביר במקום אחר. הסוגיה הזאת נדרים מוסברת על ידי המערב בעוד שני מקומות. בחידושי אגדות נדרים ובנתיבות עולם, נתיב התורה, פרק ז'. ובכל מקום הוא מקצר לעומת המקום השני, מעריך לעומת המקום השני, תלוי במגמה. חידושי אגדות הנדרים זה להבין את הגמרא. נתיב התורה זה ללמדנו איך ללמוד תורה. ופה זה להסביר מהות התורה. מהות התורה מצד השם יתברך. טוב, אז אם כן, מפני מה אין תלמידי חכמים מצויים שיוצאים מהם תלמידי חכמים? מפני שמברכים תורה תחילה. כי אף אם היו מברכים בפה, מכל מקום, דבר זה, שהוא נתינת התורה, צריך לברך השם יתברך בכל ליבו. גם הברכה כוללת שלושה חלקים. ברכה, ברוך אתה. מה זה ברכה? טוב לנו, נחמד לנו, נפלא לנו. קדושה. אשר קידשנו, שבמצווה יש קדושה, ואתה. השם יתברך. השם. ייחוד. ברכה, קדושה. ייחוד השם, ברכה, קדושה. ראשי תיבות, יבוק. מעבר יבוק. הכי עליון זה ייחוד, הכי תחתון זה ברכה, האמצעי זה קדושה. צריך לקיים מצוות ולימוד תורה מצד הברכה, זה בסדר? זה לא לשמה, בסדר? מצד הקדושה זה גם לא לגמרי לשמה. והעיקר מצד ייחוד השם. אז זה מי שלא בירך בתורה התחילה בכל ליבו, מצד הברכה, מצד הקדושה, לא מצד ייחוד. אז מה כתוב כאן? כי אף אם המברכים בפה, מכל מקום דבר זה שניתנה את התורה, סבר השם יקחו ליבו, ובזה יש לו אהבה הגמורה אל השם יתברך. המהר"ל הרבה מדבר על זה, על האהבה הגמורה אל השם. דבקות בשם, אהבת השם, ביטול היש כלפי השם, השם יתברך. אם לא, זה לא אהבה גמורה, זה אהבת התורה, אבל זה תורת השם. נכון, נכון. אני אוהב את המתנה שנתת לי. צריך לאהוב אותו, לא את המתנה. לא, אבל אם אתה מתנת לי מתנה יפה, אני אוהב אותך, נכון.
צריך להיזהר בזה. ואף אם הוא תלמיד רחם, הוא צדיק גמור, רחוק הדבר הזה שיברך השם יתברך בכל ליבו על נתינת התורה כפי הראוי. כלומר, מה שאנחנו אומרים, אין תלמידי חכמים מצויים, זה לא ביקורת עליו. הוא באמת תלמיד חכם, הוא צדיק גמור, אבל רחוק הדבר שיברך השם יתברך בכל ליבו על נתינת התורה כפי הראוי. למה רחוק? כי זה דבר קשה ותלמידי החכמים לא יכולים. אבל ראינו יותר מזה, שלא תלמידי חכמים בזמן הגמרא, אלא בזמן בית ראשון, שאלו את החכמים ולא ידעו, שאלו את הנביאים ולא ידעו, ושאלו את המלאכים ולא ידעו. אז גם אלה לא ידעו. אז אם הם אלו יולדו, אז מה אתה רוצה מתלמידי חכמים? שהם ידעו. זה רחוק מאוד. למה זה כל כך רחוק? כי ריבונו של עולם, כי שם הוא הסביר, כי הם עלולים, הם מסובבים. הקדוש ברוך הוא הציל אותם. הם המלאכים בנביאים והחכמים, הם קיימים אחרי שהשם הציל אותם. אפשר לומר, הם רואים, הם נאצלים. אז כיוון שהם נאצלים, הם מבינים דברים של נאצלים. אבל אנחנו מדברים על איך שהשם האציל את התורה. זה אנחנו לא מבינים. זה לא עולמנו. אנחנו יודעים להיות נאצלים. אנחנו יודעים לקבל אצילות. אנחנו לא יודעים להאציל. לא יודעים. רחוק. כוונה, קשה מאוד. אדם לא יכול להבין דברים שלא שייכים לעולמו. אחד שקר חי והקו המשווה, תגיד לו יש שלג בקופי מקור, זה סינית משווה. ולהפך, הוא גר בצור וזה, הוא לא מבין. אתה גר במדינת ישראל, אתה לא מבין מה זה מחנה השמדה. אתה יכול לקרוא כל מה שאתה רוצה, עדויות וזה, אתה לא היית שם. אין לך אפשרות. אתה יכול להקשיב מה שסיפרו לך. אבל כמו שאמר קצטניק במשפט, זה פלנטה אחרת, והתעלף שם במשפט האחרון. זה עולם אחר. אז זה קשה מאוד להבין דברים ששיירים לעולם אחר מעולמנו. אפילו הנביאים כתבו בגמרא ברכות סוף פרק חמישי, כל הנביאים נתנבאו למות המשיח, על עתיד לבוא, אין לו ראת האלוקים זולתך. החסידים אמרו, האדמו"רים, בזה אין לנו מבינות, מבינס, אין לנו מבינות. זאת אומרת, לא שאני אישית לא מבין, עקרונית, מהותית, אין לנו מבינות. אמנם פה הוא לא סוגר לגמרי את השער, הוא אומר, אין, זה רחוק. וגם חז"ל לא סגרו את השער, אמרו, לא מצוי. תלמיד חכם הוא לא פחות מהמארץ. גם למארץ יש בן תלמיד חכם, אז לא ייגרע חלקו לפי זה. אבל לא, הוא לא מצליח להבין. זה הוא אומר בנדרים, בחידושי אגדות, בנדרים.
כי אנחנו מדברים פה, החכמים מבינים את התורה, שזה האצילות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז הם מבינים את האצילות, אבל הם לא מבינים במה אציל. כדי להבין במה אציל, אומר המהר"ל, התלמיד החכם, הוא צריך להיות שכלי לגמרי. וקשה להיות שכלי לגמרי, כי הרי יש גוף, יש עוד תכונות. הוא אומר בסוף דבר הגולה, שחכמי הגמרא, הם היו שכליים לגמרי. ולכן אל תגיד, החכם הזה אמר את זה בנסיבות חברתיות, סביבתיות, כלכליות, כאלה. לא, לא. זה שכלי, זה שכל נבדל, זה שכל אלוקי. לגמרי. אבל אמרנו שתמיד החכמים, אדם לא יכול להיות שכלי לגמרי. הוא לא יכול להיות יומם ולילה שכלי לגמרי. אבל יש דברים שהוא אומר, הוא שכלי לגמרי. אין בזה שום השפעה של עולמו וכולו. מה שיש בגמרא זה שכלי לגמרי, או אלוקי לגמרי. הוא חולק על רבי עזריה מן האדומים, שהוא אומר, בתקיפות עצומה, שאומר שהחכמים, שחכמי הגמרא, התנאים, המוראים, היו חכמים מאוד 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 מאוד. והיה להם שכל אנושי, לילה, לילה, לילה. לא, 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 אומר המהר"ל. שכל אלוקי. אבל זה לא קל, אומר המהר"ל. אבל פה, להיות שכלי לגמרי, וללמוד כל הזמן תורה, לא מצד האצילות, התורה, אלא מצד נותן התורה. אי אפשר. בשביל זה צריך להיות דבק לגמרי בקדוש ברוך הוא. קשה להיות דבק לגמרי בקדוש ברוך הוא. ובו תדבק, צריך להיות דבק, מסילת ישרים, להיות דבק. הרי דבק לגמרי, לגמרי. הרי אתה דבק בדברים אחרים. לדבק בשתייה, באכילה, בשולחן. איך אתה יכול להיות דבק לגמרי בקדוש ברוך הוא? זה משה רבינו, בסדר? הרמב״ם בסוף מורים נבוכים אומר שארבע אנשים היו דביקים לגמרי. משה רבינו, אברהם, יצחק ויעקב. ספר העיקרים מוסיף יהושע בן נון. הוא אומר, הנביאים לא היו דביקים לגמרי. לפעמים כן, לפעמים לא. למשל, כשהנביאים אכלו, הם אכלו כי הם רעבים. הם ישנו כי היו עייפים. באותם הרגעים לא היו דביקים לגמרי. הרמב״ם זה משמע דרגות, דבק. אתה דבק, להיות הכי דבק כשאתה מתפלל. לומד אמונה, פחות דבק. לומד הלכה עוד פחות דבק. אמונה, מדברים על עניינים רוחניים, יותר דבק. הלכה, זה קשר, זה לא קשר, פחות דבק. וכמובן, אתה עובד, פחות דבק. מילים נרדפות, אוהב את השם, דבק בשם. אז אפילו, זה לא, אמרנו, לא ביקורת על תלמידי חכמים. אלה, הם 100%, הם לא 100%, הם 99%. אבל זה רחוק מאוד, שברך השם יתברך בכל ליבו נתינת תורה כפי הראוי. ועוד, מה ועוד? הוא חוזר, הוא עזב עכשיו את הבן. גמרנו את הנושא של הבן. חוזרים אל הנושא הראשון, למה לא בירכו בתורה תחילה? העניין של הבן זה אותו דבר. בגלל שלא בירכו בתורה תחילה היה חורבן, בגלל שלא בירכו בתורה תחילה הבן חורבן קטן. זה לא חורבן, יכול להיות יהודי ירא שמיים, אבל... ועכשיו הוא חוזר לשאלה ועוד. כי מה הייתה השאלה למעלה?
ואל יקשה לך למה לא היום ואחרים בתורה תחילה. אז עכשיו הוא מתרץ עוד. עוד תירוץ. כי התלמיד החכם, ליבו דבק אל התורה, כי חביבה התורה לומדיה, ובשביל אהבתם לתורה, אהבתו, אהבתם, כן, דבר זה מסלק אהבת המקום בשעה זאת שבאים ללמוד, כי כאשר באים ללמוד תורה ואהבתם אל התורה, אין בלימודם, אין בלימוד שלהם האהבה אל השם ידברך במה שנתן התורה. התירוץ הראשון היה, ההסבר הראשון היה, אף על פי שהם תלמידי חכמים, הם לא בירכו בתורה תחילה. עכשיו הוא אומר, בגלל שהם תלמידי חכמים, הם לא בירכו בתורה תחילה. שבגלל שהוא תלמיד חכם, הוא דבק בתורה. וכיוון שהוא דבק בתורה, הוא פחות דבק בשם. פרדוקס. מה שאין כן אמרץ. אמרנו קודם, כי זה עול. אמרץ זה עול בשבילו. חייבים ללמוד, בסדר. אבל הוא דבק בתורה, והדבקות בתורה מפריעה לדבקות בשם. אז מה, שלא יהיו דבקים בתורה? ברוך אתה, אדוני, אני יכול להמשיך לך. ודאי צריך להיות דבק בתורה. מה, בכוונה תיתן שיעור משעמם, קשה, לא מובן, כדי שיהיו דבקים ודבקים בשם. וכוונה תבחר מכל המסכתות מה שאין לבך חפץ. אנחנו רואים מה יש לבך חפץ. כי התורה חודרת פנימה. יש פה מלכוד. יש פה מלכוד. כי התלמיד החכם, עוד. כי התלמיד החכם, ליבו דבק אל התורה. למה? כי חביבה התורה לומדיה. מעולה, מעולה. ובשביל אהבתם לתורה, דבר זה מסלק אהבת המקום בשעה זו שבאים ללמוד. הוא אומר בהמשך, כי אי אפשר להיות מאוהב בשני דברים בבת אחת. אפשר להבין שני דברים בבת אחת. ודאי. אני מבין משנה זו, מבין משנה זו, סתירה, מדביק. אני יכול לעשות שני דברים בבת אחת. אני יודע מה, מקשיב שיעור, סורג. אני יכול. אבל אני לא יכול להרגיש שני דברים שונים בבת אחת. הרגש הוא כזה סגור, רוצה רק. פה זה דומה, אבל המאהבה זה לא רגש, זה דביקות עליונה. אבל אי אפשר שני דברים. אתם מדביקים בשם, יכולים? אתה לא יכול להיות דביק בשם ודביק בעבודה זכה. אליהו הנביא, פוסחים על שני הסעיפים, השם, השם, בעל, בעל. לא, שניהם יחד. לא, אין דבר כזה שניהם יחד. כי זה מוזר מה שאומר. אם השם הוא השם, השם. אם הבעל, הבעל תלכו על בעל. יותר טוב שילכו לבעל מאשר חצי השם וחצי לבעל. אין דבר כזה חצי לשם וחצי לבעל. אם הוא לא, אם הוא לבעל חצי, אז הוא לבעל לגמרי, אז הוא לא לשם. אין דבר, זה רמייה. אתם מרמים את עצמכם. שאתה דתי לית, חצי לשם, חצי לבעל. לא. אז האהבה הזאת,
כי כאשר באים ללמוד תורה ואהבתם אל התורה, אין בלימוד שלהם אהבה אל השם יתברך במה שנתן התורה. אהבת התורה חוצצת לפני אהבת השם. חריף. כי אין אהבה לשניים. אי אפשר לאהוב שני דברים בבת אחת. כי כל אהבה היא דבקות בנאהב. מה זה דבקות בנאהב? אהבה, אני יכול להסביר אהבה, מה? אני אוהב ביסקוויט, ואני אוהב גלידה, ואני אוהב גלידה עם ביסקוויט, עם קטין, קטנים, בפנים. מה הבעיה? מה הבעיה? אני אוהב מיזוג אוויר, ואני אוהב לשתות. אז מה הבעיה לאהוב שני דברים? אז אתה לא מבין מה פירוש המילה אהבה. הוא אומר, אהבה זה דבקות בנאהב. זה אהבה אמיתית. אם לא, זה לא אהבה אמיתית. ודבקות בנאהב זה ודבק באשתו והיו לבשר אחד. לא אוהב לשתות מים. ודבק באשתו הוא נעשה אחד. זה קישור נפשי עד שדבקות הדבק הופך כמו זה שהוא נדבק אליו. עד שאין לו מציאות עצמית. הוא בטל במציאות העצמית לדבר שהוא אוהב. הוא כבר לא קיים. הוא לומד תורה. הוא תורה. הוא האני שלו נעלם. אז הוא לא יכול להיות דבק בשם. ואם דבק בזה, אינו דבק באחר. איתתה לבית רי, לא חזיה. קידוש עם דו זין עמוד א'. אישה היא לא יכולה להיות נשואה לשתיים. כי כתוב ודבק. אז אם היא דביקה בזה, היא לא דביקה בזה. כמובן אפשר להקשות קושיה, אז איך היא שיכול שתי נשים? טוב, קושיה טובה. אבל כולנו יודעים שזה לא טוב. איך זה נקרא בתורה? צרה. אז למה יעקב אבינו נשא שתי אחיות? על זה דיברתי יום חמישי בלילה, נחזור על זה. שתי אחיות, לא רק שתי נשים, שתי אחיות. אם דבק בזה, אינו דבק באחר. כלומר, לא בירכו בתורה, אל השם יתברך מכל הלב. לא מצד ש... אף על פי שהיו תלמידי חכמים, זה הפירוש הקודם, אלא בגלל שהיו תלמידי חכמים. שכל כך אהבת התורה הייתה גדולה, שהיא סנברה מאהבת השם. ולפיכך, אהבת התורה שהיא חביבה עליהם, דבר זה מסלק שאין הברכה בכל ליבו. אל השם יתברך במה שהוא נותן התורה. הסברנו. ברכות אחרות יותר קל בגלל העול. אבל פה זה הוא מסביר בנתיבות התורה, נתיב התורה, סוף פרק ז', בגלל העול. שלפעמים העול הוא קשה. אבל בתורה הוא אוהב. מי שלא תלמיד חכם אולי לא כל כך אוהב, לא מעניין. תלמיד חכם הוא מאוהב. אז זה, ולכן זה חוצץ. אלא אם כן יתאמץ הרבה. וזה שאין מברכים בתורה תחילה, לפיכך אין יוצאים הם תלמידי חכמים. עכשיו הוא חוזר על פי ההסבר השני על הבעיה השנייה.
קודם הסברנו למה לא יצא מהם בני תלמידי החכמים, אף על פי שהם תלמידי החכמים, ועכשיו אנחנו נסביר, בגלל שהם תלמידי החכמים. כמובן, אתה לא צריך למסור את הנפש, לומר, אז מה, אני אגואיסט, אני לומד בישיבה, אז בגלל זה הבן שלי לא יהיה תלמיד חכם. אני עוזב את הישיבה, זה לא, הכוונה. וזה שאין דברים בתורה תחילה, ולפיכך הם יוצאים את תלמיד החכמים, כאילו היו אוהבים אותו, במה שהתורה נמצא מאיתו ידברה, בתור מאציל התורה, היה השם ידברך גם כן סיבה לתורה לצאת מהם תלמידי חכמים. ואתה, שהם דביקים ורוטפים אחר התורה עצמה בלבד, לא נותן התורה, ואינם דביקים בו יתברך, במה שהוא יתברך סיבה לתורה, לא היה יוצא מאיתם תלמיד חכם שיש בו תורה, שאין כאן הסיבה המשפיע את התורה, הוא התלמיד החכם. הסגדון של המערב. הוא אומר דבר כזה. שתלמידי חכמים, זאת אומרת, התורה יש שני צדדים, משפיע התורה ושפע התורה. אפשר לקרוא לזה מאציל התורה, מצילות התורה. אז יש משפיע התורה, אין כאן הסיבה המשפיע את התורה, ויש התורה עצמה שהיא השפע. עכשיו, תלמיד חכם, מה זה? האם זה בן אדם שהוא קיבל שפע של תורה? או זה בן אדם שמשפיע תורה? זה אדם שמשפיע תורה. גם מקבל שפע, אבל משפיע. בשביל זה יש תלמיד החכמים. הוא משפיע תורה. הקדוש ברוך הוא משפיע תורה, והתלמיד החכם משפיע תורה. הוא משפיע את התורה של הקדוש ברוך הוא, אין דרך אחרת להשפיע תורה. היה מתן תורה הר סיני, טוב. אם כן, הקדוש ברוך הוא משפיע תורה, ותלמיד החכם משפיע תורה. הוא רוצה שיהיו תלמידי חכמים בעם ישראל שישפיעו תורה. זה הגדרה, משפיע. רמב״ם, הלכות תלמוד תורה, חייב אדם ללמד. כמו שכתוב, שיננתם לבניך. לבניך, לא רק לבניך, אלא לבנותיך. ב' מי שלא לימדו אותו תורה, חייב ללמד את עצמו. כלומר, המצווה היא ללמד. אז אני לימדו, ואני צריך ללמד אחרים. אבל אני לא יודע מה אני ללמד. תלמד את עצמך. המצווה היא ללמד. ללמד את עצמי. מה אתה עושה בחיים שלך? רם בישיבה. יש לך הרבה תלמידים? לא, אצלנו בישיבה אני מתרכז על אחד. ואיך הוא הזה? ראש קשה, אבל אני אעשה. אתה מכיר אותו? לא, זה אני. אז הוא... כי לא לימדו אותו, אז הוא מלמד את עצמו. אז זה המצווה, למה? כי זה, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה. אז התלמיד החכם הוא מי שמשפיע. כמובן, הוא משפיע מה שהוא קיבל. ואם הוא לא קיבל, אז ילמד את עצמו. איך ילמד את עצמו? אין לו מה ללמד. בסדר, יקנה ספרים. יותר טוב להיות מושפע, איך כתוב? מפי סופרים ומפי ספרים, אבל אין לו, בסדר, אז ספרים. טוב, זה גם. עכשיו, האבא הוא מאוהב בתורה. הוא תלמיד חכם, צדיק גדול, הוא מאוהב בתורה. מה זה התורה? דבר שהוא מקבל.
אבל להיות תלמיד חכם זה לתת. אז הוא מלמד את הבן שלו להיות כמו מקבל. הוא לא מלמד את הבן שלו להיות כמו הקדוש ברוך הוא נותן. אז הוא לא תלמיד חכם. כי התלמיד החכם זה מצד שהוא משפיע. בוא נקרא במילה. כאילו היו אוהבים אותו. במה שהתורה נמצאת מאיתו יתברך. אהבת השם נותן התורה. היה השם יתברך גם כן סיבה לתורה לצאת מהם תלמידי חכמים. הקדוש ברוך הוא סיבת התורה, והוא הסיבה שיהיו תלמידי חכמים. כי התורה זורמת הלאה על ידי תלמידי חכמים. זה אותו דבר. סיבה לתורה, סיבה לתלמידי חכמים. משה רבינו, משה קיבל תורה מסיני. אחר כך, תלמידי חכמים. ואתה, שם דביקים, ורוטפים אחר התורה עצמה, בלבד. הם אוהבים בתורה בלבד, ולא בנותן התורה, ואינם דביקים בו יתברך. במה שהוא יתברך, יתברך. במה שהוא יתברך, סיבת התורה. הם אוהבים התורה ולא נותן התורה. הם אוהבים התורה, תוצאת התורה ולא סיבת התורה. הם אוהבים שפע התורה ולא משפיע התורה. אז לא היה יוצא מהם, מאיתם, תלמיד, חכם, שיש בו התורה. שנקן הסיבה משפיע את התורה. הוא התלמיד החכם. מה הוא תלמיד חכם? סיבה משפיע תורה. בשביל זה יש תלמידי חכמים. איך הוא ייצר התלמיד החכם בן שהוא תלמיד חכם סיבה המשפיע תורה עם הקשר שלו היא עם התורה שהושפעה ולא עם התורה מצד הקדוש ברוך הוא משפיע תורה? זה ניסוחים מופשטים, אבל אנחנו מבינים וכולו מה שהוא אומר. כלומר, התלמיד החכם הוא עצם התורה, עצם התורה שניתנת, וזה שאמר הכתוב. ולא שמעו בקולי נגד התורה עצמה, ולא הלכו בה שלא לקחו התורה עם סיבתה. לא שמעו בקולי, הכוונה, הם לא שומעים כל השם. הם לא מקיימים מצוות. ולא הלכו בה. מה זה אותו דבר? לא הלכו בה. איפה הוא מביא את זה? בהתחלה. על עוזבם תורתי ולא הלכו בה. היינו ולא שמעו בקולי. היינו ולא הלכו בה. לא, שלא ביחו בתורה תחילה. כן יש הבדל בין לא שמעו בקולי. ולא הלכו בה. לא שמעו בקולי, הכוונה, לא מקיימים מצוות, וכל וכל. היו אנשים לא מקיימים מצוות, אבל לא שמעים בכל השם. השם אומר לך, תעשה זה ולא עושה. אבל לא הלכו בה. לא הלכו בה, זה הדביקות. אני הולך. אני זורם, אני נמשך, אני דבק, אני משתוקק, וכולי. זה שלא ביחו בתורה תחילה. כי אם אדם, גם המצוות אדם יכול לקיים, לא מצד השם. למה? אז למה הוא מקיים? כי זה משפטים טובים, וצדיקים, וישרים, וגיוניים, מוסריים. משכנים, תראה, את מצוות, זה מוסרי, זה וכולו. יפה מאוד. רק חסר ריבונו של עולם. זה נקרא שמעו בקולי. שומעים. מה אתה רוצה ממנו? הוא לא גונב, הוא אוכל כשר. אבל זה לא נקרא והלכו
בה, שלא לקחו התורה עם סיבתה, כי לקחה תורה עם סיבתה נקרא הליכה בתורה לגמרי. אז רגע, אז לא להסביר לאנשים שמצוות התורה זה טוב, זה יפה, זה הגיוני, זה מוסרי. כן ולא. זה שמשכנעים שהמצוות מביאות ברכה. אם תקיים מצוות, תהיה מאושר, לא יהיה לך מחלות, ותרוויח כסף, וכל מיני הבטחות. זה לא נשמע. גם השאלה אם בדור הזה זה יחזיק. אם תלך לצבא, יהיה לך נעים. ממש לא. איך אומרים? כל כך לא. אז יש, אם תקיים מצוות, אתה מוסרי, אתה קדוש, אתה זה, אתה זה. זה ודאי יותר גבוה. אבל זה עדיין בלי ריבונו של עולם. אז זה לא שווה. זה שווה, הכל שווה. לפעמים צריך לדבר על האדם איפה שהוא עומד. הרב קוק עצמו כתב ספר לנבוכי הדור. מה הוא כזה בנבוכי הדור? אנשים טענו, התורה לא מוסרית. מסביר שהיא מוסרית. לוקח מצווה, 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 מצווה. סוגים? מוכיח שזה מוסרי. זהו. אבל יש בזה בעיה. יוצא שמי שמקיים את המצוות, הוא לא עובד את השם. הוא עובד את המוסר. זה לא טוב. זה טוב מאוד, אבל זה עוד לא עבודת השם. מכיר את הספר הזה, שם בצד. כתב ספר, דעת אלוקים, אמונה בשם, דעת השם, דבקות בשם, ועבודת אלוקים. לעבוד את השם. מה זה לעבוד את השם? מי השם? זה לא סותר שזה מוסרי, זה לא סותר שזה ברכה לאדם, אבל המנוע זה עבודת אלוקים. הוא שינה כיוון. ספר מוכן. למה ספר מוכן? במקום לעבוד קשה, לערוך אורות הקודש ואורות. אורות הקודש לקח לו הנזיר 12 שנה. הרב ציודה, ספרים שהוא ערך, 20 שנה הסתגר בחדר. יש מוכן ככה. זה אמת כל מה שיש שם. אבל הגיע הרב קוק לארץ ישראל, על הדרגה. מה אתה אומר על הרב קוק שהוא עלה בדרגה? איך אתה מעיז? הפוך. אם אתה אומר שהוא לא עלה בדרגה, אתה כופר. תלמידי חכמים אין להם מנוחה. ילכו מחיל אל חיל. כל יום הוא עלה בדרגה. קל וחומר כשהוא יהיה לארץ ישראל. אז במאמר התורה הגואלת, הרב ציודה אומר שהרבה דברים שהרב קוק כתב בחוץ לארץ, זה היה הווה אמינא. גם הווה אמינא זה קדוש, נכון? בגמרא לומדים את הווה אמינא. הוא לא אומר רבה אמינה, הוא אומר גישושים. גישושים של הרב קוק זה יותר מאשר הוודאות שלנו, אבל זה לא כמו הוודאות. גישושים זה גמרא. הרב קוק בחוץ לארץ, גמרא של הרב קוק. הרב קוק בארץ, שולחן ערוך. פסק סופי, חתוך. אם כן, לא שמעו בקולי, לשמוע בקול השם, אני שומע בקול השם, אתה רוצה. אני מקיים מצוות. למה? משפטים טובים וצדיקים. אבל כתוב בתורה משפטים טובים וצדיקים. נכון. אבל לא כתוב בתורה שאתה צריך לקיים אותם. כי הם משפטים טובים וצדיקים. חטא אתה עובד,
את המשפט והצדק, ולא השם יתברך. הרמב"ם מביא, שמונה פרקים, פרק שישי. אל יאמר אדם, אי אפשי לי לאכול חזיר. אני לא אוכל חזיר, זה מגעיל. אז אתה לא עובד את השם, אתה עובד את הנקיות. יפה מאוד! אבל זה לא עבודת השם, עבודת השם. ולכן, כי לקיחת ולא הלכו בה, שלא לקחו התורה עם סיבתה. כי לקיחת התורה עם סיבתה, נקרא הליכה בתורה לגמרי. אני מתהלך עם התורה לגמרי, כי זה מצד הסיבה. דבר בלי סיבה, אחר כך יש לו משל. זה כמו עץ בלי שורש. עץ נפלא, אבל לא שורש. מה יקרה בסוף? יקמול. הסיבה של התורה זה הדבקות בשם. אז למה זה לא מוזכר בברכות? זה מוזכר, ברוך אתה השם. וכן, אם אין תלמיד חכם, ומפני זה לא יודעים דבר זה, לא אחר מלווים, לא אחרים, כי דבר זה מגיע אל הסיבה הראשונה בפרט, ואין מגיע למסובב, וכל אלה, נביאים חכמים מסובבים. לכן, פרשה הקדוש ברוך הוא, בעצמו, הם מסובבים, הם בעצמם תוצאות. אז הם מביאים חוכמת התוצאות, אבל איך הם יכולים להבין איך השם מאציל? זה לא עולמם. אז איך אנחנו נבין? כי אמר לנו רב יהודה אמר רב. אבל איך נבין? אז נקנה מערל. ולפיכך, וכן, אם אין תלמיד חכם מברך בתורה תחילה, אין לוקח את התורה עם סיבת התורה, ויש כאן הסרה והפסק. ואין יוצאים ממנו תלמיד החכמים, קוראים שלקח אילן ולא שורש, אשר ממנו האילן. וזה נמשך פרי ממנו. קודם הוא אמר, הם בירכו בפה ולא מן הלב. האילן מלבלב מן הלב. כלומר, אם האילן יש לו לב, כלומר שורש, הוא מלבלב. מביא עוד פירות. בנים, תלמידי חכמים. ולכן זו הברכה היחידה שמברכים. ואני אנחנו צאצאים וצאצאי צאצאינו. למה אתה לא אומר על כל דבר? ברוך אתה השם, עכשיו בסותיו, סימן להניח תפילין. ואני אנחנו צאצאינו וצאצאי צאצאינו וניחי תפילין. כי פה זה הבעיה. לכן כתוב, צאצאינו, צאצאי, צאצאינו. לפיכך, אם מברך בתורה, תחילה, יוצא מהם תלמיד חכם ועושה פרי. ומפני כך, כאשר האדם מכוון בתורה לשם יתברך, אשר נתן התורה, גם כן השם יתברך מציל אותו מן השגיאה. ויאיר עיניו בתורתו, חוזרים להתחלה. התורה ניתנה לכולם, אבל ללמד תורה זה לא ניתן לכולם. כי אסור לך לטעות. כשאתה לומד מותר לטעות, אבל כשאתה מלמד אסור לטעות. אז אני לא מלמד, הרי אני עלול לטעות. אז מה אני עושה? נזק? לא. אם אתה דבק בתורה מצד נותן התורה, אתה לא תטעה. השם ישמור עליך שלא תטעה. קושיה. אם הנושא הזה הוא כל כך מרכזי, אז איך זה יכול להיות שהחכמים לא ידעו, ונביאים לא ידעו, ולא ידעו, ולא ידעו. למה
למה לא הסבירו? למה חיכו לרב יהודה המערב? למה חיכו למערל? תשובה, לא חיכו. דוד המלך הצליח. וזה המזמור הבא. שדוד המלך ראה את הבעיה הזאת. ולכן הוא כתב מזמור שלם על הנושא הזה. כל מה שלמדנו עכשיו מוסבר במזמור. שנראה בפעם הבאה. השיעור הזה היה חינם, שיעור הבא, נשאל יפה. אם צריכים להיות דבקים לקדוש ברוך הוא, פה עמוד ג' נשמע שצריך להיות דבקים לגמרי. אבל למטה הוא אומר, רודפים אחר התורה עצמה בלבד, שהבעיה שזה רק התורה ולא השם. צריך להיות דבקים לגמרי, או יש מקום שגם לאהוב את התורה? צריך לאהוב את התורה מצד נותן התורה. צריך לאהוב את התורה בסיבתה. חכם מביא מורה נבוכים. איזה הוא חכם? היודע דבר בסיבותיו. אתה חכם ברשם קול? כן, הנה לוחצים פה. ואתה יודע איך זה פועל בפנים? לא, אז אתה לא חכם. להיות חכם זה להיות חכם בסיבותיו. וגם אהבה זה להיות אוהב בסיבותיו. אתה אוהב את אשתך? כן. למה? כי היא יפה. זה לא סיבה. אבל אני אוהב אותה. מה זה טוב? אבל זה לא סיבה. כי אני מתרגש. זה לא סיבה. אז זה לא אהבה אמיתית. תלוי מה הסיבה. אתה לא אוכל חזיר, לא. למה? כי זה מגעיל. אז אתה לא מקיים את המצווה בסיבתה. הוודאי צריך לאהוב את התורה. צריך לאהוב את התורה מצד נותן התורה. והתורה עצמה לא. עוד יותר, אבל מצד נותן התורה. טוב. עד כאן היום. בעזרת השם יתברך. דברים חשובים מאוד.